אך טוב לישראל. וירא אליו אדוני בלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. יש כמה דקדוקים בפסוק הזה. קודם למאמר וירא, מהו וירא? ובית למאמר אליו, היה צריך לומר וירא אל אברהם, וירא אליו. ועוד, עד כעת לא נתגלה אליו בשם הוויה. כל הגילויים היה שם אלוקים, כך קראנו. תראו בפרק למעלה מזה, שם כתוב, ויאמר אברהם אל האלוהים, לו ישמעאל יחרבטו יחיה לפניך, ויאמר אלוהים, אבל שרה אשתך, יולדת לך בן, וישמעאל שמעתיך, ואת ביתי אקים את יצחק, ויעל אלוהים מעל אברהם. ועד כדי כך מפה הגמרא דרשה שהאבות הם מרכבה. אברהם אבינו היה מרכבה לקדוש ברוך הוא, ויעל אלוהים מעל אברהם, ולא כתוב הוויה. אחר כך כאשר דיבר איתו אלוהים, וישמעאל בנו 13 שנה, בעצם היום הזה נימול אברהם וישמעאל בנו וכו'. והנה וירא אליו השם. ועוד, מה זה והוא יושב? יושב, יושב, כתוב, צריך להיות כתוב יוד וב שין בית. וכאן כתוב ישב, יוד שין בית, כחום היום. ועוד, מה זה חום היום? חום של מה? ואיזה יום מדובר? כל אלה צריכים ביאור, נכון? טוב שאתם מסכימים איתי. אז קודם כל, וירא אליו, אמרנו, לא הזכיר את שם אברהם. למה לא הזכיר שם אברהם? כיוון שאברהם אבינו, עליו השלום, היה ידיד השם. ואברהם אבינו, כך אמר, עליו השלום, כך אמר רבנו חיים מבן עתר, בפירוש שלו, אור החיים, על הפרשה הזאת. וירא, כיוון שהיה מהול, לכן וירא. אז ברגע שנימול, נתגלה אליו. לפני כן, היה מתגלה אליו כאילו דרך מסך. לכן אמר אלוקים. אלוקים, שם כללי שכולל שלטון, כמו דיין, מלך, שופט, גם כן נקרא אלוהים. אשר השיון אלוהים, שלם שיניים לראיהו. עד האלוהים יבוא דבר שניהם. מה זה עד הדיינים? אז וירא כעת נימול, לכן קרא לו וירא. ולמה אמר אליו? להגיד לך, לא רק אברהם אבינו מתגלה אליו הקדוש ברוך הוא. שימו לב מה איזה חידוש כותב עליו השלום בבינו חיים בן עתר. כל תינוק שנולד ונימול ועובר את הברית מילה, מתגלה אליו הקדוש ברוך הוא, רואה אור של השם יתברך. ולכן הוא בוכה, הוא נזכר שהיה יושב שם עם כל הצדיקים בגן עדן, הנשמה שלו חצובה מתחת כיסא הכבוד. כותב הרב מעבר יבוק, לכן שרים לו בשקט, אמא, נה, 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 והוא שומע, מקשיב, הוא חושב איזה מקם זה, איזה סימפוניה, מאיפה הוא הביאה את זה, רוצה לזכור, יש לו קטלוג בראש של כל המנגינות שהיו. לכן הוא זוכר את הימים מקדם, כי עכשיו, קרוב, הוא היה שומע בגן עדן, היה שומע ניגונים, ועכשיו הוא שמע. לכן אמר וירא אליו, לא רק לאברהם, כל אחד ואחד. שם השם, פשוט כל מי שנימול. כי עד כעת היה השם אלוקים. אם אלוקים לא מתגלה, רק למי שאינו מהול. אבל ברגע שנימול, זכה שגם הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בכל האורות שלו. אור הוויה יות, כבב, כמלא. ואז, כמו שאמרו בזוהר, זוהר הקדוש אומר, תיקונים, בסוף התיקונים, מי יעלה לנו השמיימה, ראשי תיבות מילה, מי, תחזור בעל פה, מי יעלה לנו השמיימה,
בסופי תיבות, הוויה. מי? יוד. יעלה, ה. הש, לנו, וו. השמיים, מה? ה. אז הנה יש פה יוד כ, וו כ. לומר לך, לא זוכר יוד כ, וו כ, אלא מי שלימול. ככה מעלת המילה חשובה מאוד. ועוד, עכשיו אמרנו, מה זה? והוא יושב, ישב. גמרא מסכת מועד קטן, דף חי. גמרא אומרת שם, שאם אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה תשב ואני אעמוד, ואני סימן, ואתה סימן לבניך, שכאשר הם יהיו יושבים בבית הדין, אני עומד שם, שנאמר, אלוהים ניצב בעדת אל, כך הביא רש"י. כן, אני עתיד אני להתייצב בעדת הדיינים, והם יושבים. אז עכשיו יש שאלה אחרת. יש לנו גמרא במועד קטן. גמרא אומרת, זה הלכה בשולחן ערוך, תדעו, צריך להיזהר בזה, זה שייך לנו. מועד קטן, סימן שעו. תזכור, עוש עובר ושב, יש לך חשבון עוש בבנק, אז תזכור, שעו, שם כתוב שאם אדם מבקר חולה, יזהר או חלילה אבל שהוא יושב שבעה, והוא קם לפניו, אומר, לא יאמר לו שב, אסור לומר לו את המילה שב. ברגע שאומר לו שב, כאילו מאחל לו שישב באבלותו, וישב בחוליו, וישאר, ולא יקום. זה לא טוב. אלא, יאמר לו באיזה, משל לפעמים רוצים ללכת, או להגיד דברי נחמה, אז אומר לו, אבל אני לא יכול לנחם אותו, כי הוא לא ישב. אז עד כשהוא ישב, אני אנחם אותו. תגיד ככה, כדי שהוא ישמע ויבין. ואם לא, תגיד לו נחמה, גם כשהוא עומד, אין בעיה. אין שום חיוב לעשות נחמה כשהוא יושב. הראיה, בזמן התלמוד, עד היום האשכנזים נוהגים בזה, לא כולם, עיקר הליטאים, שאחרי הקבורה עושים שורות. עושים שורות, ואז עובר האבל בשורה, וכולם אומרים לו, תנוחה מן השמיים. או יש להם כל מיני נוסחאות. המקום ינחם אתכם שער, תוך שער, אבלי ציון וירושלים. ולא תוסיפו לדאבה עוד. עכשיו לא כל אחד זוכר את כל המשפטים. תנוחה מן השמיים, כי כך לשון הברייתא. הברייתא מובא, שאם הוא בא לבית האבלים, יאמר לו תנוחה מן השמיים. אז אם כן, אבל אסור לו לומר לשבת. כך נפסק בשולחן ערוך. אז עכשיו קושייה. אברהם אבינו היה זקן בן 100 שנה. 99. 99 פלוס 3 ימים. והוא היה כעת חולה. כואב לו. זה קשה. ברית בזקנות זה לא קל. אז עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא אומר לו יושב? לכן תרצו, שב. אפילו שאני אומר לך שב, לך מותר לי להגיד לך שב, ואין בזה חשש. בשאר העולם יש חשש, לך אין חשש. למה? כי אני אומר לך את זה בתור סימן לדיינים, שהדיינים יהיו יושבים ואני עומד שם. לכן אני רוצה לעשות דוגמה לזה. ולמה אסור? הגמרא מביאה מעשה. היה עליו השלום שמואל, ראש האמוראים. נכון? שמעת עליו. שמואל היה חבר של רב, ראש האמוראים. היה לו חבר, קראו לו פנחס. פנחס, אחיו של שמואל. התראה במלטה. קרה לו איזה אסון, שנפטר לו איזה מישהו ממשפחתו. אז, ולא מצד שמואל. והנה שמואל הולך לראות אותו, רואה יש לו ציפורניים. אז הוא אומר לו, מה זה הציפורניים האלה, גידלת אותם? כי לא היה נהוג לגדל ציפורניים. אז הוא התרגז, אמר לו, ואם הוא היה לו אבל כמוהו, הוא לא היה מגדל ציפורניים? שמע שמואל,
והקפיד. אברהם אומרת, באותו יום קרה גם אסון לשמואל, שגם שמואל ישב באבלו. למה? אבל כשגגה היוצאה מלפני השליט, וגם שמואל ישב באבלות. אותה שעה אמר, ברית קרותה לשפתיים. כך אנחנו עושים התרה. בהתרה אנחנו מכוונים שגם אם הוצאנו כל ביטוי שהוצאנו מפינו שלא כהוגן, אנחנו מבטלים אותו עכשיו. ואז זה מועיל, בטל כל מיני דברי איסור. אחרי האדם צריך מאוד מאוד להיזהר כשהוא מדבר. גם בלי, איפה אתה הולך? לבית הכנסת. תגיד בלי נדר. ברגע שאמרת בית הכנסת זה נדר. או אמא שלו מצלצלת אליו, מה זה לא ראיתי אותך שבועיים? כולה שעתיים לא ראתה. שבועיים לא ראיתי אותה. אמא, אני עכשיו בא אלייך. הוא הולך לטייל, אוכל גלידה, פיצה, כל מיני, אני יודע מה. אחר כך, שכחתי. מה שכחת? נדרת נדר. וכלומר, המשנה אומרת, האומר מחר אקום ואשנה פרק זה, נדר גדול נדר לשם אלוהי ישראל. צריך להיזהר. כשאדם מוציא מפיו דבר של קודש, יאמר בלי נדר. אחר אתה בא לתפילה בבוקר מוקדם? בטח, אני בא. נדר. זהר. לכן נזהר, ודווקא אז יבוא היצר הרע, יעשה לו אלף סיבות כדי לא להצליח ולא לעשות, כדי שעבור על הנדר. לכן צריך להיזהר. אז כאן אמר, אני אעמוד. עכשיו שאלנו מה זה כחום היום? על איזה יום הוא מדבר? כחום. היה חם, תגיד, היה חמסין, יודע, חם, חמסין. לא חסר מה. מה זה כחום היום? ילקוט שמעוני, על הפרשה שלנו, פ' ב', סימן, יש לו סימנים, סימנים. סימן פ' ב', כותב, איזה יום זה? זה עוד מעט בא, חביבי. חמאס? הג'יהאד? הזבלה? מי עוד שמה? רדואן, ומאחורה מי מסתתר? נחש מתחת לקש, האיראנים והטורקים ופוטין, אתה חושב הוא לא זה? אמר הנביא, זכור אדוני לבני אדום. מי יש לו דגל אדום? פוטין וסין. זה שאומרים ערו ערו, הוא מסכן. אותך מנגד, אומר לו הנביא עובדיה, אתה אדום צבוע רמאי. נותן עצות איך להחריב, איך להרוג, איך לשחוט, איך לפוצץ. הוא מספק נשק, הוא עושה הכל. והוא עומד מהצד, אומר, לא, אני מהאום. אתם זה, אתם תעשו ככה, תעשו ככה. אני עדי פתאום, הסדרן שוטר תנועה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, גם אתה כאחד מהם. אתה הנביא עובדיה. מכיר ספר עובדיה? פרק אחד. חזון עובדיה, דברה שמענו לאדום, מציר בגויים שולח, קומו ונעלה עליה למלחמה. הנה קטון את עתיך בגויים, בזוי אתה מאוד. אומר לו, אינטליגנט, יש לו אוניברסיטה, יש לו, אני יודע מה, כעליהום ביקה, צחמות שם. כן, לומדים מדע עלק, עולים לחלל, איזה חלל. על במותיך חלל, מחה שמה וזכרם. אז אומר, יבוא יום, הנה יום בא לאדוני, ועשו והיו כל עושה רשעה קש. איפה כתוב הפסוק? מה, אתה לא אומר הפטרה בשבת הגדול? מי אמר אותה? מלאכי. מלאכי. פרק ג' מלאכי אומר, והיו כל עושה רשעה קש, וליהט אותם היום הבא, ישרוף אותם, איזה שריפה. יהיה חם אש מיליון מעלות. ואז עשה להם פפחד יעופו, כמו שטיטוס, עשו אותו עפר וזרקו את זה בים, ואייכמן, אתה זוכר מה עשו לו? טוב שאתה זוכר.
היה ליל שישי, ברוך אתה אדוני, אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז זהו, ואם כן, אומר זה כחום היום. היה חום של גהינם באותו היום, כך כותב הגאון חידה עליו השלום. ועוד עכשיו שאלה נוספת, ואני אעמוד, מה זה ואני אעמוד? למה צריך היה לעמוד? אלא זה דיין. מה הדיין פה? אברהם אבינו פה התגייר. לכן צריך מאוד להיזהר, תדעו, היום יש פרצה נוראה, קורית מדי יום ביומו. אין יום שזה לא קורה. אני אומר לכם את זה באחריות, כי פונים אליי. בלי סוף, לצערנו, נשים הרות מגויים, ובכל מיני אופנים. יש דרך הטבע, ויש כל מיני דרכים שלא דרך הטבע. והן הרות, הן רוצות לאמץ ילד, מביאות ילד לעולם. ועוד ילד לעולם, והולכות לעשות לו ברית. ויש הרבה מאוד היום מוהלים, חמורים, גמלים, איך שתקרא להם, כל הכינויים בעולם, מתאים שם. והם עושים ברית. אני כמה פעמים מזמין אותי סנדק לברית, ואני עכשיו שואל מאבא. אין אבא. מהאוויר, ברוח הקודש? מה, זה היה בבית לחם? כן, לא. מאיפה? אלא, התברר, שלחו למעבדה, והזמינו, רוצים בלונדיני, עיניים כאלה, וגובה כזה, וכן הזה הדרך. עכשיו זה צריך גיור. המילה הזאת צריך גיור. והמועל צריך להיות תמיד חכם, יודע הלכות גירות. צריך למול לשם גירות, או לא ימול בכלל. לא מלאים. אסור למול, עד שלחו לבית דין, וזה צריך גם רשות מבית דין, בית דין המקומי של אותה עיר. צריך שישבו שלושה, הלו? מדבר, מתכנס לך, אני לא מאמין. צריך שישבו שלושה בתור בית דין, בשלושה יראי שמיים ויודעים הלכה, ואחד מהם שיהיה דיין. ישבו ויגידו, אנחנו כעת יושבים בית דין לפני הברית, למול את הילד הזה, להכניס אותו בבריתו של אברהם אבינו, ולעשות אותו יהודי, ויקראו לה אמא, ויגידו לה, את מגדלת אותו בתור יהודי, ושהיא שומרת מצוות. בתנאי זה. ואז יעשו לו מילה לשם גירות, וצריך למנות, יכתבו פסק, ויחתמו, אני פלוני, בן פלוני, ושידועים מי הם, מה הם, ויכתבו שמה, ואז ימסרו את זה בידי הרב, והרב יחליט, הרבנים שהמקומיים, או הכי טוב, יזמינו את הרב של העיר עצמו, שהוא יפקח עליהם. כי צריך למול אותו לשם יהדות. והיום לא עושים את זה, תראו המון. מי יודע מחר מחרתיים באיזה מצב אנחנו ניקלע. ויגיד לך, זה ילד יתום, ורוצה להתחתן, וזה. לך תדע. תאר לך, יש לנו התבוללות פה, בתוך הארץ, מתחת לאף, כמו שאומרים, מתחת לרדאר, ואתה לא רואה, לא יודע כלום. זה חמור מאוד. אז אומר שצריך ככה לגייר, צריך בדין. אבל כאן הקדוש ברוך הוא לבדו יכול, למה? כך אמרה המשנה באבות, אל תהא דן יחידי. נו, מה כתוב שמה? שאין דן יחידי אלא אחד. הוא דן לבד. השאר, כל העולם צריך שיהיו שלושה. וכאן מספיק שיהיה אחד חכם ושניים יהיו יודעי ספר, אבל כשרים, שהם יהיו ויעידו יחד עם הדיין שהוא עבר גיור ונימול לשם יהדות. למה יש גם גויים עושים מילה. אתה יודע ששם אצל המלכה אליזבת סחמוט שאתה מכיר אותה? היא משוגעת, היא קצת ככה. לא קצת, הרבה. היא בת 90 פלוס. כל יום לובשת כובע אחר עם זה זה, פעם קטר, פעם כל מיני. והיא מג'נונה. הם אצלם במשפחה, כל המשפחת המלוכה, הנסיך ושואל שמו. יש שם גם אחד מג'נון, פיליפ. אתה עורר פה? בר מנן. ועוד מה יש שם, לא עליכם. הם כולם יולדים ילדים, מלאים אותם שהם רבי, רב יהודי, שם בלנדן,
הוא בא ומל אותם. והם אומרים כביכול שהם מזרע דוד המלך. איזה דוד, איזה מלך. אפילו לא דוד בוזגלו. איזה דוד. הם התחתנו כבר עם 1001 נוצריות. זה זרע דוד. אז זה המצב. אבל ככה, הם אומרים, יש להם דם כחול. אני ראיתי פעם צבע הדם שלהם, זה לא כחול, זה אדום אדום. כן. הם אומרים דם כחול, והם, זהו, כן. והם מתחתנים עם הנכדה של מלכת נורווגיה, והיא מלכת הולנד, והיא כל מיני, כולם זקנות, מושב זקנות, ילכו כפרה עלינו בקרוב ילצון. אז אמר כחום היום, עתיד הקדוש ברוך הוא להיפרע מהם, והיו כל עושר איש עקש. איפה הנייה? איפה ההוא שהוא עשמו, שניסו להרוג אותו בירדן, ראש החמאס, זוכר אותו? כן, וכן כולם. ואיפה סינואר? ואיפה השני? הלך למכור מסמרים. טוב, אז עד כאן, אז גר ראשון בעולם צריך בדין. לכן הקדוש ברוך הוא ישר. עכשיו עוד פירוש, כחום היום. מה זה כחום היום? לפי הפשט, בואו נראה את הפשט. יש גמרא במסכת נדרים דף מם. גמרא אומרת שם, שאם יש חולה, אל תלך לבקר אותו קצירה, כך כתוב שם בגמרא. שבא לבקר קצירה, קצירה זה לא עליכם חולה, שהוא מסכן, לא יכול ללכת על הרגליים. לא תבקר אותו, לא בתלת שעה כמה יתה, ולא בתלת שעה בתריתה דיומה. זאת אומרת, לא 3 שעות ראשונות של הבוקר, לא על הסובוך, ולא ב3 שעות אחרונות של היום. כיוון, למה? מה אומרת? 3 שעות ראשונות של הבוקר, מרגיש טוב. החולי עזב אותו, בלילה הוא מרגיש מאוד רע. ואז בבוקר הוא קם, מתעורר, בעלות השחר. מתעורר כבר חזק, איתן. אז אם אתה תראה אותו, תגיד, זה לא חולה, זה... הוא היפוכונדר, איך קוראים לזה? הוא עושה את עצמו חולה. כל זה, תזמין אמבולנס, מגיע, אין לו כלום, ועושים לו EKG, שולחים אותו הביתה. כל יום צריך לעשות EKG. וזה אין לו שום דבר. אז יגידו, זה כלום, אין לו כלום. וימנעו לבקש עליו רחמים. אבל הוא באמת חולה. אבל ב3 שעות האחרונות של היום זה גם לא, כי אז מכביד חוליו. הוא הולך ונהיה יותר גרוע. ואז רואים אותו במצב רע, ועד שזה שרואה אותו נחלש ואומר, אין מה לבקש עליו, זה הולך למות כבר. עד מחר, אני לא יודע אם מחזיק עד מחר. אז התייאש מן הרחמים ולא יבקש עליו רחמים. אלא באמצע היום. באמצע היום, אז הוא באמצע. הוא אז במצב הנורמלי של החולי שלו. ואז אתה רואה אותו בדיוק, ואתה יכול לדעת מה מצבו, ואז לבקש עליו רחמים. אומר, לכן כאן ביקר אותו הקדוש ברוך הוא כחום היום ללמד אותנו מתי מבקרים חולה. מבקרים חולה אחרי, בוא נגיד, בין 10 בבוקר להיום ל3 אחר הצהריים. אז אתה יכול לבקר אותו, אתה יכול לעמוד על טיב החולי שלו ועל המצב הרפואי שלו, ואז תבקש עליו רחמים. ולא יהיה לא בוקר ולא ערב. אז זה נקרא כחום היום. השעות שהטמפרטורות יותר גבוהות. אחר כך וישא עיניו, וירא והנה 3 אנשים ניצבים עליו. בן חיים בן עטר כותב, 2 מקומות כתוב אצל אברהם אבינו וישא עיניו. מה? אברהם אבינו לא היה מסתכל, תדעו, הוא לא היה מסתכל מחוץ ל4 אמותיו, כמו שמובא בגמרא על רב, לא היה מסתכל חוץ ל4 אמותיו, היה הולך, מסתכל בעפר, לכן אמר, ואנוכי עפר ואפר. למה? היה מסתכל על האדמה, לומר, מה אני מחיי? מחר ישימו אותו באדמה, חוץ מכם. ואז מה הוא שווה? תן קבור, ראיתי
רשעים מקרה אחד לרשע ולצדיק. שניהם קבורים אותם בית הקברות, ולא ידוע, אנחנו לא יודעים מי רשע מצדיקה, כי הוא יודע. אבל אדמה. אבל פעמיים ראינו, והפעמיים האלה מופיעים בפרשה הזאת. אחד בתחילתה, השני בסופה. אחד בתחילתה, וישא עיניו היער, והנה שלושה אנשים. ומי אלה היו? שלושה מלאכים. מיכאל, גבריאל ורפאל. וואו, וואו, וואו. הלוואי יבואו לכאן. אולי הם פה, ואנחנו לא רואים אותם. אני בכל אופן לא רואה, אולי אתם רואים. אז תארו לכם, מיכאל, רפאל, גבריאל, שלושתם הגיעו. בסוף הפרשה, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. מה כתוב? וישא ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק. זה רמוז במילה המקום. המקום פשט זה מקום הר המוריה. אבל המקום, כמו ברוך המקום ברוך הוא, ראה את הקדוש ברוך הוא. ואז, ויאמר, הנה הוא לקח אותם לאותו כיוון. כמו המעשה, אתה יודע, המעשה עם רבי אברהם עדס, זכר צדיק לברכה, עליו השלום, עליו השלום, עליו השלום. היה קודש קודשים. רבי עזרא עתיה, אני זוכר שהוא היה מזכיר אותו, אז היה בוכה והיה אומר לנו, תדעו, שארבע שנים אחרי שהוא נפטר, כל פעם שמישהו היה מזכיר את שמו, הייתי פורץ בבכי. ארבע שנים. והחמיד הצדקה עליו השלום, בהלוויה, אחר כך בהספט של רבי עזרא עתיה, רצה לתאר מי היה רבי עזרא עתיה, איזה נפש עדינה הייתה לו, אמר שאני זוכר כל הזמן, ארבע שנים אחרי זה עבר, אפילו חמש, תמיד שהיה נזכר מרבי אברהם עדס בוכה, אני שואל לו, אתה בוכה? הוא נזכר מרבי אברהם עדס שאיננו. היה חסיד קדוש, כולו דבק בשם יתברך, בעל רוח הקודש באופן פלאי, רגע רגע, בלי סוף היה ידוע. אז הוא היה עליו השלום, הגיע מחלב בגיל 30, עם שניים מתלמידיו, היה אחד חכם יצחק שרם, והרב חכם משה טוויל, לא חכם משה טוויל הידוע, היה אחר. הוא נסע איתם, יצאו, הלכו ברגל מסכנים, חצי הדרך ברגל, חלק הדרך גמלים, חמורים, סוסים, כל מיני, העיקר לבוא לארץ ישראל. מה הסיבה הייתה? רבי יוסף חיים כותב ברב פעלים, סוד ישרים, כיוון שהם רצו לכוון כוונות הרשש, ואין ראוי לכוון כוונות הרשש בארץ העמים משום הטומאה, שם טומאת ארץ העמים. אבל פה בארץ ישראל, שהאווירה קדוש והיא קדושה, אז האוויר שלה זך, יכולים לכוון והכוונות עולות למעלה והחיצונים לא יכולים להתלבש בהם. אז הם השתוקקו, מרוב השתוקקותם עלו לארץ. וגם רבי שאול דואק עלה, גם רבי אברהם סלם, אבי סבו של החכם אברהם סלים, גם כן, גם הוא עלה. הם הקימו את ישיבת המקובלים פה בבית הכנסת ויששכרוב. אז עליו השלום יצא, אמר להם, בואו נלך דרך רמת הגולן. ומשם נגיע לארץ ישראל. אז היה להם מסע, שמו אותם אותו על החמורים, וירדו, הלכו ברגל. אמרו, נלך ברגל לארץ ישראל, תאר לך איזה צדיקים. ואז הם אומרים לו, אבל איפה, לאיזה כיוון נלך? אז הוא אומר להם, אם כבר נלך קודם לרבי שמעון, זה במירון, אז זה כאן קרוב. אמרו לו, בסדר, אבל איך אנחנו יודעים איפה רבי שמעון? מי יגיד לנו? אין אף אחד, מדבר. הוא אומר להם, הנה, מכאן, מכאן, מכאן. הוליך אותם ישירות במשך 3 שעות, הגיעו ישירות לקבר רבי שמעון. אז הגיעו לשם, והוא עשה מה שעשה, בכה מה שבכה, התפלל מה שהתפלל, והכל, והם היו כמו... אחר כך שאלו אותו, הרב, איך הרב ידע שזה המקום ישר, לא פנינו, לא ימין ולא שמאל. ישר הלכנו, אמר להם, מה קרה לכם? לא ראיתם? אני ראיתי עמוד אש, יורד מהשמיים עד הקבר של רבי שמעון, ידעתי, זה קברו של רבי שמעון בר יוחאי. מכאן תדע מה זה קברו,
של רבי שמעון בר יוחאי. עמוד אש יורד על ראשו. אז ככה היה רואה. ואיזה קדוש היה, והפלא פלאים היה. אז לכן הוא אומר גם כאן, אברהם אבינו, גם הוא שמו אברהם, הרים את ראשו, ראה שלושה מלאכים. והקדוש ברוך הוא בא, כי הם המרכבה שלו. ובא לבקר את החולה. ואחרי זה בא, בסוף הפרשה, זה כשהלך אחרי 37 שנים עברו, הלך לעקוד את יצחק. גם כן ראה, הקדוש ברוך הוא מחכה לו שם. וישא עיניו, וירא את המקום מרחוק. אז זה אמר, לכן ראה. אומר רבנו חיים בן עטר, שם במקום, באור החיים, ראה שלושה צדיקים. שלושה אנשים, כתוב אנשים, אבל הם היו מלאכים. אומר, כן, הוא ראה, המלאכים באו. אבל הוא ראה אנשים. את מי הוא ראה? אומר, הוא ראה אחד את אדם הראשון, נשמת אדם הראשון. את השני, הוא ראה את נשמת משה רבנו, שעתידה לבוא לכאן. שלישי, הוא ראה את נשמת המשיח. אלה הם השלושה שראה אותם אברהם אבינו. ואז הוא מתאר שם. שידוע, יש נשמות שלנו, יש מעולם העשייה, ויש, אם הוא יותר גבוה, אז הוא עולה מעולם, הוא מקבל נשמה מעולם היצירה, זה כבר עולם המלאכים. אחר כך יש עוד יותר גבוה, זה מעולם הבריאה, שם זה מחצב הנשמות, שם יש מה שיש פרטים, פרטי פרטים, בלי סוף. ויש בודדים שזכו לקבל מעולם האצילות, ובודדים היו. אחד זכה לנפש, מי אלה היו? נדב ואביהו. זכו לנפש מעולם האצילות. אחרי זה נפטרו בעוונות הרבים, נשרפו חיים, וזכה בהם אליהו הנביא. לכן אנחנו מזכירים אותו כל מוצאי שבת, שהוא זכה בנפשם של נדב ואביהו. אחרי זה, זה נפש. ורוח מי זכה? אומר זכה, חנוך. קראנו בפרשת בראשית, ואיננו צדיק, בשעה שיצא למלוך על מצרים, באותה לילה. רוח של עולם האצילות, ולכן אומר פרעו, הוא אומר, והוא לא יודע מה הוא אומר. הראיתם איש כזה, אשר רוח אלוהים בו, זה זכה לרוח מעולם האצילות. אתה שומע? או אתה זה, אתה איתנו. בסדר. פחדתי שאולי עלית לאצילות. אחר כך, מי זכה לנשמה של עולם האצילות? שואל רבנו הארי, בספר שער הגלגולים זה. ומשיב, אתה יודע מי זה? זה משה רבנו עליו השלום. איך עלה למרום ולקח את התורה? זכה נשמה דאצילות. איך ניצח מלאכי מעלה? נשמה דאצילות. איך לימד תורה את ישראל? נשמה דאצילות. הרג את עוג מלך הבשן ואת ציחון ואת כל הגיבורים שהיו בעולם. הוא יבוא בקרוב, יעשה, חכה איזה שפטים. תגיד לרדואן שכדאי לא להתפטר דחוף. מסכן על הבכתו, אני לא מקנה בו מה יהיה לו. וכן על זה הדרך. וגם אל תחשוב שפוטין וטראמפ יצאו בסדר. פט פט. כן. ואז זה אומר, לכן אז הקדוש ברוך הוא עושה בהם שפטים. אז הוא זכה נשמה דאדם דעולם האצילות. מה עם חיה? יש אחר כך חיה ויחידה. ככה אנחנו אומרים ביום הכיפורים. נפש, רוח, נשמה, נפשנו, רוחנו, נשמתנו, חייתנו, יחידתנו. היה, זה היה לאדם הראשון, לפני שחטא, אחר כך פרחה ממנו. יחידה עדיין, אף אדם בעולם עוד לא זכה בה. עתיד לזכות בה מלך המשיח שיבוא במהרה בימינו. ולכן כתוב עליו, ונח עליו רוח אדוני, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני. אז תראה, שים לב, שהוא אומר רוח השם, רוח עצה וגבורה זה עוד שתיים, זה שלוש,
ורוח, דעת ויראת השם, הנה חמש. אז זה החמישית, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. ואז כשתשרה עליו היחידה, ידע הכל. לכן הפסוק אומר, לא למראה עיניו ישפוט, ולא למשמע אוזן יוכיח. הם קוראים את זה כאלה בהפטרה שלו בעצמאות עלק. ויחו ביראת השם, רוח שפתיו ימית רשע. ככה יהיה מלך המשיח. איזה, זה בריאה, זה בשר ודם, שכמו עוד לא היה בעולם. זה היה צריך להיות האדם הראשון. במילה שחטא, אז הפסדנו. הרחקים למלך המשיח. אז זה עליו השלום. ועליו אמר, כי ילד יולדנו, בן ניתן לנו, ותהיה המשרה על שמו, על שכמו, ויקרא שמו, אל גיבור, אל. איך כתוב שם? אביעד, צער, שלום, אל גיבור, וכולי, על זה הדרך. אז זה יזכה לכל המעלות והמדרגות הנפלאות הללו. אז לכן אמר, עכשיו יש עוד שאלה. אמר להם, יוקחנה מעט מים וסעדו לבכם. שאלו, מה זה? חסכן אברהם אבינו? תראה, מערי שלא סעים, כמח סולת. שבתי היום לעשות חשבון, מה זה שלא סעים? כמה זה? סעה שישה קבים. כל קו זה קילו 200 ועוד יש עוד כמה עשיריות גרם. לא נריב על זה עכשיו. נעשה עגול קילו 200 קו. סעה שישה קבים, 18. 18 כפול קילו 200, כמה יצא לך? שלושה אלפים ושש מאות. אז אם כן, מה 36, סעה, 36 קילו. מה 36 קילו לחם הם יאכלו? כולה שלושה אנשים. מה כל אחד אוכל? 13 קילו? תגיד, גם אברהם בסדר, כמה אברהם היה אוכל כבר? ועוד, אז מה אמרי שלא שאים כמחסולת, אלא בעין יפה? אז זה אמר המדרש, שואל את זה, אומר בעין יפה. בעין יפה, ככתוב בפסוק, צדיק אוכל לסורע נפשו. בטן רשעים תחסר, מה פירוש? אומרת עליך צדיק, בא אליו אורח הביתה. אז הוא מתחיל, מגיש לפניו פיסטוקים, אגוזים, תמרים, אחר כך אומר לו, זה רק הכנה, ג'עלה. עכשיו בואו מכינים את האוכל. אתה תאכל איתנו? אומר לו, לא, בהתחלה אומר, לא, אחר כך אומר, טוב, בסדר, אם אתה אוכל, אני אוכל. והצדיק כבר אכל, מה יעשה? אז הוא בכל זאת נוטל ידיים ובוצע, הוא שבע, הוא אוכל, בשביל שהאורח יאכל. הצדיק אוכל לשבע נפשו. אבל הרשע, רשע מרושע, עין צרה, באים אליו אורחים, אומרים, אתם רוצים לאכול? לא, תודה, אנחנו שבעים. אז אנחנו שבעים, ופתאום הם רעבים. מביא אוכל, שם. עכשיו, הם לא נעים להם, הם אנשים אינטליגנטים, ורוצים שבעל הבית יאכל, הוא לא אוכל, רשע, הוא רעב! הוא מתפוצץ, הריח של האוכל נכנס לתוך החותם. וואו, הוא משתגע. אבל הוא אומר, מה, אם אני אוכל עכשיו, יחסו לי את כל האוכל הזה. לא חבל, אני אשמור אותו במקרר. אני אקפיא אותו, אשקר אותו מחר, אכל אותו מחרתיים. אז הוא לא רוצה לאכול. אז בטן רשעים, תעשה, גם הם לא אוכלים, אז הוא נשאר רעב. אבל אברהם אבינו היה יפה עיניים, עין יפה יש לו. הוא אומר להם, תביאו הרבה זה. אבל עכשיו, למה מעט מים? אז הפשט אמרו, מי שרעב ושותה מים, התיאבון הולך. גם למה? כי בקיבה יש מיצים של הקיבה, שהיא באה ל... כן, הוא מגרה אותו קודם עם האוכל, עם כל מיני דברים. הוא רואה את זה, אז הוא להתגרות. לוקח חמוצים, לוקח זה, ואז מתחיל להיות לו גירוי בחך, ואז הוא אוכל. אבל אם ישתה מים, הלך הכל. לכן מעט מים. אבל הרב חידה לא הספיק לו התירוץ הזה. הרב חידה אומר, הוא מדבר בכלל על לימוד תורה. נותן לנו מוסר אברהם אבינו. הוא אומר, תיקח מעט מים.
מה זה מעט מים? מים זה סמל הענווה. כמו שהגמרא אמרה, מים עוזבים. למה נמשלה התורה למים? שנאמר, הוי כל צמא לכו למים. מה מים עוזבים מקום גבוה ויורדים למקום נמוך? כך התורה, היא לא יכולה, לא תימצא, לא בגבוהים, לא בגאוותנים ולא ביהרנים. כמו שאמרנו, לא בשמיים היא, ושעוז השמיים, ולא מעבר לים, סוחרים, תגרנים, מדברים איתך כל יום על כסף והייטק, לא, אין להם תורה. התורה נמצאת אצל עניים, אנשים פשוטים, אנשים שהם יושבים ברגלי תלמידי חכמים ומתאבק באפר רגליהם. דווקא אצלם נמצאת התורה. וזהיר בבני עניים, דלים, איזן מים מדל היד. אז אומר, זהו, קח נע מעט מים. מים זה מים מם בהתחלה, מם בסוף. שמים בהתחלה, מה זה? רמז שהוא אדם שפל. אבל יש שפל כלפי חוץ. הוא עושה ענבה, לא חסר שלום, עפר ואפר, אני חלילה וחס. והוא בליבו, אומר, מי הוא בכלל? מה הוא מקשקש לי? אני אראה לו, אני אוכיח לו. אני זה, אני. אבל יש ענב באמת בפנים, גם בפנים. משבחים אותו, אומר, הוא אומר בפה מלא, אני לא מגיע לי, כל השבחים האלה, זה לא אני. אז הוא לא מסכים שישבחו אותו. אז זה מים מבפנים, מם מבפנים, מם מבחוץ. ענבה שיהיה לו בפנים, ענבה שיהיה לו בחוץ. וזה הגמרא בתענית, כבזיין. הגמרא אומרת שם, שאשרי מישהו ענב, ואז זוכה לתורה ולענבים ייתן חן. אז זוכה שלומד את התורה הקדושה. אחר כך, מה אמר להם אברהם אבינו? וישענו תחת העץ. מה העניין של העץ הזה? אז הפשט, כאילו הם באו עייפים מהרחוב, וגם רש"י אמר שהוא חשד בהם בהתחלה, הוא לא ידע מי הם, אחד נבטי, אחד מדברי, אחד היה מלאך ימי, והם היו משתחווים לעפר שבאבק רגליהם. למה? איך עברו את המדבר הזה, כולו חול ובוץ, אתה יודע מה זה? למה במדבר, ידוע, הולכי המדבריות, יורד עליהם גשם. שמה זה גשם טרופי, לא קר, ופתאום באים עננים, יורד גשם. ואז הכל נהיה בוץ, אתה לא יכול ללכת. מה שהיית הולך נאמר, בעשר דקות, עכשיו זה עשר שעות לוקח לך. כי הכל נהיה בוץ, הרגליים נכנסות לתוך הבוץ. ויש משוגעים עד היום, תדע. נוסעים לאפריקה, זמביה, זימבבואה, קונגו, רואים שם עריות, רואים קופים. היה אחד משוגעים, הלכו אמריקאים לשם לטייל. בא קוף שימפנזה אחד, היה רעב. הייתה אישה, בידה היה תינוקת, חטף לה אותו ואכל אותו לעיניה. חיים בלעו. טוב שאכל אותו ולא, אותה ולא את האימא גם, אותו ואת בנו. אז הולכים לשם האלה, אז מגיעים בשלום, משתחווים לאבק שברגליהם. כאילו האבק הזה, זה עבודה זרה, משתחווים לו, מנשקים אותו, לכן אמר להם, וישענו תחת העץ. אבל זוהר לא כך אמר. הזוהר אמר שם בפרשת חיי שרה, לאברהם אבינו היו לו שני סימנים. היה לו עץ, אילן, והיה לו גם באר מים מתחת לעץ. מעיין. כל מי שהיה בא, היה מושיב אותו שם. היה ספסלים בגן. מושיב אותו שם. ואז רואה, אם העץ היה נשאר אותו דבר, פורס את ענפיו רגיל, אז זה סימן שהאיש הזה צדיק. ומסתכל במעיין, המעיין נובע, ממשיך לזרום כרגיל. אין לא תגבורת מים ולא חסרון מים. סימן שהאיש הזה טהור. אבל אם היה רואה פתאום הענפים כולם מתקפלים וזקופים, עומדים ככה כמו לולב, היה יודע, זה רשע, עובד עבודה זרה, והאילן לא רוצה לסכך עליו.
יושב, תן לו מוסר, השכל וכדומה ועוד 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 ועוד, עד שהיה בליבו מטהר אותו לחלוטין, עושה לו ניתוח לב ומנקה לו את הלב, הכל, מכל חטאותיכם, אטהר אתכם. אז היה רואה האילן חוזר, חוזר, חזרה, מסכך עליו, בסדר. עכשיו אומר לו, תטבול במקווה, המים היו מתחילים לעלות, אבל מעטים. אז היה יורד לטבול, יוצא משם טהור, ואז מכניס אותו לבית. לא היה מכניס לבית, לאוהל, רק מי שבדק אותו באילן וגם במעיין. עכשיו, מי שהיה בינוני, חצי חצי, האילן היה קצת מרים את ענפיו, והמים היו חסרים מעט, אבל ישנם, כי אצל רשע זה היה נגוב לגמרי, אין מים, נעלמים המים. ואז היה יודע אברהם אבינו לפי זה, כמה הוא צריך לעבוד עם הבן אדם, כדי להחזיר אותו בתשובה, ואחר כך יכניס אותו לביתו. היה בסלוניקי, אתם יודעים איפה זה סלוניקי, זה על שפת הים, זה עיר נמל. עיר נמל, היום היא בתחום יוון. היא הייתה כולה, כל יוון היה טורקיה, טורקיה הרשעים, הם אכזרים. כבשו את כל ארצות הבלקן, בולגריה וכולי, כל אלה, יוגוסלביה, כל אלה המדינות שרבו ביניהם עכשיו נהיו עצמאיות כביכול. כולם היו תחת ממשלת טורקיה, וגם פה המזרח התיכון, כל המזרח התיכון, הטורקים היו פה יושבים. אז הם, אבל היה הבדלים ביהודים, הקהילות היהודיות, יש הבדלים ביניהם עד היום. יש הבדל בין יהודי סלוניקי, הם צדיקים מיוחדים, היו זה, כולם צדיקים. לכן, אותו דבר יש בטורקיה, יש כמה ערים. יש יהודי איסטנבול, הם כך וכך, יותר סוחרים, מתעסקים במסחר. היום בעוונותינו לא נשאר שם אפילו מניין שומרי שבת, בעוונות הרבים. אבל העיר איזמיר, מאז ומתמיד, ועד היום יש שם צדיקים. שם היה רבי אליהו איתמרי מאיזמיר, בעל שבט מוסר, חיבר 60 ספר. אמרתי לכם, על התורה לבד, יש לו 7 חיבורים על התורה. 7 חיבורים. ויש, היה שם באיזמיר את בעל הכנסת הגדולה, רבנו חיים בן בנישתי, היה חותם חביב. מה זה חביב, ראשי תיבות? משה. חיים בן יעקב בן בנישתי. ומי היה התלמיד שלו? קשקש. תמשיך לקשקש. קשקש. אכלת תולעים היום? היה רבי יהודה רוזניס, עליו השלום, בעל משנה למלך. גאון אדיר. תראה לך מי היה שם. כל אלה היו שם. ורבי יעקב קולי, בעל מעם לועז. ועוד, היו מלא וכולם צדיקים. ועד היום יש שם. פלא פלאים, נזהיר. והיה את איסטנבול, זו קושטה. חכמי קושטה, היה שם רבי חיים אלפנדרי. והרב אלפנדרי שהיה פה, נכדו, רבי שלמה אליעזר, הסבא קדישה, הוא בא משם, הוא יליד קושטה. יתום היה, בא משם. קיצור, אז בכל עיר היה להם חכמים שהיו, זה היו מפלפלים. בזמנו היה רדבז, בזמן מרן רבי יוסף קארו. מרן רבי יוסף קארו, בכלל הוא יליד ספרד. הוא בא מספרד. אז הוא עבר דרך יוון באנדרי פולי, משם הגיע לצפת. אחר כך הגיעו גם מסלוניקי, מכל הארצות. ומי היה ראש הרבנים בהתחלה? הרדבז. הוא היה במצרים, רבנו דוד בן זמרה. הוא היה חותם דבז, דוד בן זמרה. אז קוראים לו עד היום הרדבז. גאון, גאון, גאון הגאונים היה. ואיתו רבי יעקב ברב. הוא היה ראש הרבנים בארץ הצבי. הוא רבו של מרן רבי יוסף קארו. לכן שהוא כותב מורי, הרב הגדול, הוא מתכוון אליו. כשכותב הרב הגדול זה רבי יצחק אבוהב. לכן תראה בבית יוסף, צריך לדקדק בדבריו. מתי הוא מביא דברי זה, מתי הוא מביא דברי זה. קיצור הדברים,
אז היה עליו השלום שם בסלוניקי, היו יהודים, וידוע, כל הנמל, הפועלים של הנמל היו יהודים. ביום שישי, ביום חמישי, היום, כבר ב-4 אחר הצהריים, הנמל סגור, אין שירותים. לא נותנים שירותים, לא לזה, לא לזה, אין אוניות, כל האוניות שיש, או עוגנות בים, או הולכות מחפשות להם בספרד, בפורטוגל, במדינות אחרות, שם השירות לקבל מה שהם צריכים, לקנות אוכל, לקנות, למלות כל מיני עניינים, אני יודע, לתקן את האוניות, וכל מיני חלקי חילוף וכדומה. והיו סוגרים את זה עד 10 בבוקר של יום ראשון. והיה קידוש השם נורא והיום בעולם, כי כולם היו שומרי שבת. והנמל היה מסור בידיהם. 3,000 פועלים, כולם יהודים, תאר לך איזה עיר. שם בסלוניקי, עד היום, בעוונות הרבים, החריבו את זה, הנאצים הגיעו לשם. הנאצים הרסו והרגו שם המון יהודים. אלפים רבים של יהודים הרגו שם. אז בסלוניקי היה שם קבר רבי יהודה חיית. זה שמעתי מפיו של רבי אברהם שלם עליו השלום. הוא נפטר בתפשין עין ד' לפני 6 שנים. היה תמיד חכם עצום והיה רב במקסיקו. ואחר כך בא לארץ והצטנע פה. הוא היה גר בשכונת יגיע הכפיים כאן. אביו היה דוד שלם, מכרתם בית הכנסת יגיע הכפיים, שייסד אותה, היה אביו, דוד שלם, ואחיו היה מהנדס ידוע, רפאל שלם. היה יהודי משכמו ומעלה. הוא ישב ועבד בספר יחזקאל 30 שנה לצייר תבנית בית המקדש השלישי. אם תראו באיזה מקומות, גיליון ענק עם תבנית בית המקדש השלישי, עם כל האולמות והחדרים, אתה תסתבך שם. זה הכל ציור שלו. היה הולך והיה הולך מישיבה לישיבה ומראה מה שהוא עשה, מה שזה, והיה הולך עם עיפרון פעם מעל האוזן, וכל פעם מצייר עוד איזה, והיה דייקן יקב משהו. זקנו יורד על פי מידותיו. זה בן אחיו, רבי אברהם שלם עליו השלום, הוא סיפר לי, אמר לי שהוא היה חבר טוב של רב שבתאי אתון, למדו יחד בפורת יוסף, אחר כך נסע והיה רב בפרו, משם נסע למקסיקו וכל דרום אמריקה, שם אהבו אותו מאוד, היה דרשן מופלא, איזה פה, היה לו פה מפיק מרגליות, חבל על דאבדין, היה גאון גדול גם. אז הוא סיפר לי, אמר לי תדע, היה קבר החיית בתוך העיר סלוניקי, בתוך בית הקברות, מרכז בית הקברות. ושם היו באים אנשים ממרחקים, נודרים בשביל רבי יהודה חיית. אתה תראה שכל המקובלים הראשונים שהיו לפני רבנו הארי ופרשו את הזוהר, מביאים תמיד את החיית, כותבים החיית, זה הוא היה, רבי יהודה חיית. הוא היה חיית במלכתו, אבל היה מקובל עצום. הוא כתב פירוש החיית לספר מערכת האלקות, איזה ספר. כתב אותו רבנו פרץ, כולו סודות עמוקים, מה שיש למעלה. מה שראית פעם, אמרו, שלישי שבשלישי, שעת תשיעית, שביום התשיעי, בחודש התשיעי, זה ממערכת האלקות, זה המקור. ויש בו הרבה סודות, אבל הרבה דברים שהם שיבשו אותם בכוונה, שמי שלא ראוי לא יוכל להשתמש בהם. יש שם מלא שמות הקודש, החשבונות, והוא כתב לו פירוש. והיה איש קדוש ונורא. אז היו באים מתפללים, מה שמבקשים שם, נושאים. והנה ראו אנשי הקהילה, אחרי איזה זמן, שכל מי שהיה בא, היו באים הרבה, ורבים מהם מתו, אחרי חודש, חודשיים, מתו. ישבו בית הדין של סלוניקי ואמרו, זה איש קדוש, ולא כל אחד ראוי לבוא לקבר שלו. אז הוא כועס עליהם, ואז כשהם באים לשם, נזרוקים. מה עשו? גידרו את הקבר 400 מסביב,
אבל גדר לא גדר שלא רואים, אלא גדר מעקה של ברזל, שיש שם לבוד, ורואים אותו, ויש שם מנעול, והיה כתוב שם שלט. מי שרוצה להשתתח על קברו, לגעת בקבר, יפנה לשמש בית העלמין. הוא נמצא בבודקה שלו, בכניסה לבית העלמין. אז היה הולך לבודקה, והוא אומר לו, אני רוצה, מה אתה רוצה? מי אתה? חוקר אותו. מה מעשיך? שומר שבת, אוכל כשר, מעל את הילדים, מה הילדים שלך עושים? אם שומע עליו איזה משהו לא בסדר, לא, אתה לא נכנס שם. רק מישהו יראה שמיים בתכלית, אומר לו, טוב, בוא, תיכנס פה לחדר, נכנס, תוציא את הנעליים, קבל עליו נידוי, קבל עליו נידוי. תאמר עכשיו וידוי שלם, ותקבל עליך טל מלכויות. מוציא את זה, רצועה, אבל רחבה, טפח ויותר, כמו שכתוב במשנה. ונותן לו טל מלכויות מכות על הגב, חושף לו את הגב ומכה אותו. קושר אותו על העמוד, פניו לצד צפון, ומכה אותו, טל מלכויות, והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. אחר כך עוד פעם, והוא רחום שלוש, עד שמסיים, זה יוצא טל בדיוק, מסיים באותו מקום שהתחיל. ואחרי זה אומר לו, עכשיו תטבול במים, יש שם מעיין, קרים, תטבול מהר, אם לא, כאן תהיה מיטתו ברבינן. אותו עובל, יוצא משם, מתנגב, מחליף הבגדים, אומר לו, עכשיו תיכנס לרבע שעה לקבר, פותח לו את המנעול, תשב פלל, לאן מבקש, מה שמבקש, בוכה, כבר נהיה בריאה חדשה. מאה יום הכיפורים עבר עליו עכשיו. והיה נושע. אחר כך באו הנאצים ממח שמם וזכרם, וחרשו את כל בית הקבר, כל הלך. אז זה היה אברהם אבינו, היה יודע ומכיר כל אחד. אמר למערי שלא שיאים כמחסולת, לושי, ועשי עוגות. זהו מערי שלא שיאים, כמו שאמרנו. אחר כך, אלא בקר רך, ארץ אברהם, ויקרא בן בקר רך וטוב, ויתן אל הנער. מה זה? אין בן הבקר רך וטוב, ויתן אל הנער. אמרו רבותינו, שלוש עגלים. ויקח בן בקר אחד, רך שתיים, וטוב שלוש. למה שלוש לשחוט? זה המון, כל עגל שוקל 400 קילו. זה היום, אז מי יודע כמה היה שוקל. עגל מפותם, וואו, 600-700 קילו. אלא להאכיל אותם שלוש לשונות בחרדל. שלהוציא את הלשון, והיה במקום, מנקה אותו. וזה צולל להם את זה, שם אותם עם חרדל, נותן להם לאכול, זה מאכל מעדן. תוצרת אברהם אבינו, תאר לך מי שהיה אוכל מזה, מה היה מכיש. אז הוא אומר, יוחידה, מה זה שלוש לשונות בחרדל? הוא אומר, קח את המילה חרדל, תעשה ממנה שלוש מילים שונים. אחד, שלוש לשונות בחרדל, בחר דל. הם מדברים על בחירות. אומר, במי תבחר? בדל. מה הפירוש? הביאו לך אוכל, תיקח את האוכל הכי פשוט. חפש לך תמיד את הדבר, את המקום הכי פחות לשבת שם. בחר דל. מביא לך לחם, אני יודע מה, הוא עם שום, הוא עם זה, כל אחד איזה, כל מיני חלויות, ואני יודע. אתה תחפש את הדבר הכי פשוט, תיקח אותו, תחיה הכי טוב. כמו שאמרה הגמרא, אכול בצל, ושב בצל, ותחיה חיים טובים. אבל הגמרא אומרת, מי שאוכל בשר, וכל מיני דגים משובחים וכדומה, זה מתחבק כל היום, למה? אין לו, הוא רגיל לאכול, אז הוא לובה כסף. לובה כסף חייב לאנשים, חפשים אותו. אז כל הזמן באים אליו לבית וחפשים אותו, הוא מתחבא, בורח. די, תפסיקו לדבר שם. אז הוא בורח, כל רגע בורח. אבל זה שאוכל רק לחם צר, יושב על החומה של העיר, ולא מפחד מאף אחד. אז זה בחר דל. השני, הדל רב. זאת אומרת, תיזהר,
אז זה תסתפק במועט. סליחה, בהתחלה, בהר דל, תמיד תחפש תעני. תעני, תחפש אותו, תן לו לאכול. הדל רב, אל תיקח דבר גדול. אל תיקח דבר שכל העיניים שמה. באים לקנות מכונית, מציעים לך איזו מכונית מפוארת. למה לך? תקנה מכונית בינונית, תהיה מהשכבת הביניים. למה לך שיסתכלו עליך? ועוד פירוש, הרדל חרד לב. בהרדל חרד לב. זאת אומרת, תמיד יהיה לך פחד מהשם, יראת שמיים. זה אומר לכן, זה וירא, זה שאמר, מה זה? באו לבנות את ישיבת שער השמיים בעיר העתיקה. היה אביו של רבי שלמה זלמן אוירבך, היה איש פיקח גדול, בחיים ליב יהודה אוירבך, כך היה שמו. הוא היה גאון גדול, היה פיקח, היה אז בירושלים, היה גר, ליד מורבי היה גר, אחד יצחק בק, קראו לו, היה צייר. כל החנויות בשכונת גאולה מהשערים, במחנה יהודה, היה מצייר להם שלטים. והשלט היה מדבר מה יש בחנות. היה חנות חמוצים במחנה יהודה, אני חושב שעד היום נמצאת, לא? בשוק הצער. אז הוא צייר, תיאור. אתה רואה ממש, עכשיו ביום שבת הם סוגרים את החנות, אתה רואה, חושב החנות פתוחה. אתה רואה, הנה המוכר, וזה עם הסינר, והוא מכניס את הזיתים בפנים, ואת ההוא. צייר פעם היה חנות בגאולה של סריגה. יואל, סריגה, סורגים. אז הוא צייר ממש צמר וסוודרים וכל מיני כלים. יום אחד עבר בן אדם, אמר, מה זה? השאיר את החנות פתוחה, לא מפחד, ערבים יבואו, יגנבו. אמרו לו, לא, זה ציור. והיה הולך לסטיבלכים הגדולים, כמו במאה שערים, זכרון משה, מצייר שם על התקרה, שלא יפריע על התפילה, אבל הביא אז כנמר, צד אחד, נמר, אתה רואה נמר, וואה, אומרת הנמר יבוא לטרוף אותו, אוי ואבוי. וממש, עם כל השיער, והכל. ואחר כך בצד השני, וקל כנשר, אתה רואה נשר ממש אמיתי. ושמה, ורץ כצבי, אתה רואה צבי, הנה הצבי כעת יברח. וגיבור קארי, הנה ארי כעת יצא, אוי ואבוי, איזה ארי. אז היה מצייר אותם, את כולם. זה הלך אליו, רבנו, הרב אוירבך, אמר לו, תשמע, תעשה לי טובה. אני נוסע פעם ראשונה לאמריקה, כדי שיתרמו כסף לישיבה. מה אני עושה? אני עלה לי ברעיון, בלילה, שלחתי לישון, עלה לי רעיון, לעשות מפה של גן עדן. ואני אמכור שמה באמריקה מושבים בגן עדן. אבל תעשה לי 5,000 מקומות. ובמרכז אני מבקש, שים שמה את אברהם, יצחק, יעקב. תשים שמה גם את כל שבעה קורתי ברית. משה ואהרון, יוסף ודוד. שלמה המלך ועוד, אמרנו, כל הדמויות התנכיות, שמואל הנביא, וכן על זה הדרך. אחר כך תעבור לאגף של הנביאים, כל הנביאים. והיה מצייר שמה וכותב על כל כיסא מי יושב עליו. וכן אחרי זה כיסאות של התנאים. רבי טרפון, רבי יוסי הגלילי, רבי שמעון בר יוחאי, ועוד ועוד ועוד. ולקיית כל אחד, משאיר איזה 10 מקומות פנויים. יענו זה למחירה, מי יהיה שכן של רבי שמעון. וכן על זה הדרך. הר הכי אמוראים וכדומה. הר עשה אגף נשים גם כן. כל הנשים צדקניות שהיו, נביאות שהיו לישראל, ומותינו הקדשות וכדומה. לקח את זה, קיפל הכל, גלגל את זה, עשה איזה קרטון אחד ככה עווה, וכולו צבעוני, יפה, מושך את העין, נסע באונייה לאמריקה 3 חודשים. נחת שם, אמר להם, אני מוכר, עושים דינר, אני מוכר מקומות בגן עדן. ואלה מה, לא מבינים כלום בחייהם, רובם היו מחללי שבת, לא היו זה. פתח את זה, תלה את זה בקיר, התחיל להגיד להם, הנה פה יושב, תראו בגן עדן, אברהם אבינו. אברהם, אברהם, נסער ביותו, אומר לו השני. יש, יש, או, או,
וואו, והוא אומר יצחק אבינו, והנה זה, והנה כך, והנה כך. עכשיו הוא היה רואה, עוקר אחריהם, ואומר להם, כל כיסא עולה $1,000. $1,000 זה היה המון כסף. $1,000, טוב, כיסא ב-$1,000 לא פחות. אז היה רואה איזה כמה גבירים ואומרים לו, תדע, זה אלה כבדים מאוד בכסף, בזהב, בבקנה, יש להם חשבונות עם מלא אפסים בבנק. אז זה היה בא, רוצה קבר, יוצא קבר מקום בגן עדן, ליד רוצה ישעיה הנביא. הוא חסיד של ישעיה, גם קוראים לו שייקה. ואיזה שייקה? סטפן קוראים לו. אז הוא אומר, אני רוצה ליד ישעיה. הוא אומר, no, this 15, זה $5,000 עולה, לא פחות. תווכח איתו, טוב, נגמור, בוא נגמור, מוכר את זה. וככה מחר מקומות על הטול. ואחרי זה חזר לפה והביא אותם, והיה שמח והקים את הישיבה, ישיבת שער השמיים, לומדים קבלה, ואחרי זה היה מה שהיה. אז זה אומר, ואל הבקר רץ אברהם, אברהם אבינו היה זקן בן 100 והיה חולה, אבל האישיות שלו היה חזרן במצוות, אפילו שהיה זקן היה רץ, תראה ככה היה רבי חיים פלאצ'י, עליו השלום. מסופר עליו, גם בגיל, היה גיל 80, 80 פלוס הוא נפטר, בגיל 80, והמלך כל כך אהב אותו, נתן לו 36 שוטרים שיהיו שרים למרותו, והיה להם מדים מיוחדים, מסומנים, אלה חיילים, והם אנשי הצבא שייכים לרב היהודים, והם היו עושים את רצונו. בשבת הולכים איפה פתוח, איפה מי יוצא מטלטל בשבת מחוץ לעיר, היו משגיחים על כל העניינים, העירוב שיהיה בסדר, הכל, כל קיצור הדברים היה מסדר. אבל כותב בנו רבי אברהם, היה בבוקר גומר את התפילה, מקפל את הציצית, מקפל את התפילין, בא שוטר רוצה לקחת, הוא אומר לו, לא, אתה לא תיקח, אני לוקח את זה בעצמי. מגיע ערב שבת בבוקר, הולך בעצמו לחנות של הבשר וקונה בשר לשבת, אומר לכבוד שבת קודש, בא להרים לו את זה, הוא לא מסכים, הוא בעצמו מרים, הולך לחנות של הדגים וכן על זה הדרך, עופות, וקונה פירות, ירקות, אז זה כבר היה כבד, זה לוקח, זה המשרת, לוקח, אבל כל דבר של מצווה לוקח בעצמו, אומר ואל הבקר, רץ אברהם, אותו הדבר ארבעת המינים, היה יוצא בעצמו, תאר לך מי לרואה את גדול הרבנים, נכנס לשוק לקנות ארבעת המינים, היו כולם חרדים ודואגים ומפחדים ממנו רעדים, וכן על זה הדרך. מצא בערב פסח, הוא היה בעצמו אופה ועובד שם ולוקח אותה, אחר כך מכירים אותה בחיקו והולך לבית, וכן על זה הדרך. אז הוא אומר, ואין הבקר, רץ אברהם. ואז מה אומר? ואברהם ושרה זקנים, באים בימים, חדל להיות לשרה אורח כנשים. מה אז ראשי אמר שאישה אינה צרה באורחים, אבל שרה ממנו לא הייתה עינה צרה באורחים. לכן אמר, חדל להיות לשרה אורח כנשים. היא הייתה נדיבת לב, כמו אברהם אבינו. תראה מי זאת הייתה אמא שלנו. זכותה תעמוד לנו. אומר כנשים, אומר הגאון חידה, קח את המילה כנשים. כף, נון, שין, יוד, מם. בוא נראה כמה זה עולה במילוי. כף מלא, כף פה, כמה יוצא? מאה. אחר כך מה בא? נון, נון וב, נון, 106. תספור, תחבר יחד. אחר כך בא שין, שין יוד נון, כמה יוצא? 360. נכון? טוב, אחרי זה יוד, יוד וב דלת, כמה זה יוצא? 20. אחר כך מה בא אחרון? מם, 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 כמה יוצא? 80. הכל יחד, תעשה טוויטר, כמה יוצא? 666. כאן נשים, מלא, יוצא 666. מה העניין 666? אומר 666, גמטריה, אומר הרב חידה, דברנית.
דברנית, אישה מדברת, כל היום מדברת, מדברת, גם עם עצמה מדברת, כל היום, טה-טה-טה-טה-טה-טה, ומדברת. אבל שרה אימנו לא הייתה כזאת. חדל להיות לשרה רוח כנשים, וסיים כדעתיו למען, עוד פרשת העקדה לא דיברנו, מה נעשה? דעתיו למען אשר הצוות בנוות בתור אחריו, לעשות צדקה ומשפט. מה זה צדקה ומה זה משפט? צדקה זה בין אדם לחברו. ולא רק לתת צדקה לעניים, אלא גם מי שצריך עצה טובה, מי שצריך ברכה לרפואה, מי שצריך מילת עידוד, מי שצריך איזה חיזוק. זה נקרא צדקה, אתה עושה צדקה. ומשפט זה בין אדם למקום, עם הקדוש ברוך הוא, ללכת בדרך תמים, הוא ישרתני. ואז ככה היו האבות. אחר כך המסירות של פרשת העקדה, שעד היום אנחנו זוכים, הגמרא אומרת, נקראת מאכלת, שעד היום אנחנו אוכלים את הפירות של העקדה. ותדעו, לא לחינם כתב הרב חידה. כתב שאם יש חס ושלום אזעקה, או יש חס ושלום איזו התקפה, יתכנסו יחד, או אפילו בבית, ילדים, אנשים, נשים, ויגידו פרשת העקדה בכוונה עצומה, ויכוונו ויעקוד את יצחק בנו, כאילו כעת ממש נעקד יצחק וישם, ויקח אברהם את ידו ויקח, ישלח אברהם את ידו ויקח את המאכלת לשחוט את בנו, עד כי ברך אברכה, וימשיך עוד, עד ריבונו של עולם כמו שכבש, יאמר את זה בכוונה. ויגיע עד ואמר וזכרתי את בריתי יעקב ואף את בריתי יצחק ואף את בריתי אברהם אזכור והארץ אזכור ויבשעו ישראל נבשע בקרוב תשועה מוחלטת מדי כל אויבינו ושוננו. חזקו ואמצו, שבת שלום ומבורך לנו.